מאחורי השיר עומד שיר מתוך ספר השירים בתוך הגן. מאחורי השיר עומד מה שעומד תמיד מאחורי שיר, שיר אחר. ובו שקט מודאג של דף מחוק, מתוכו חוט מתיר עצמו על פני החושך. זו תנועת אותיות מרובעות בין מפתחות רועשים בתוך כיסאי הרטובים. העיר שלי שהעצים בה לא מסתירים עוד את מצחה הגבוה, המקונן תמיד, אינה מרפה ממני. גם אם תולעת השכחה כבר נכנסת, יוצאת ועושה את המוטל עליה. חורף נעול, אני מביט אל מקום פרדסי שעולה בו קול. נער עומד על הר ירוק, על גבי אבן, מנפנף בחובעו, מאחוריו בצל ענן עיבוב אש. האם זה שזיף שערך? אלך לי אל ההר ההוא.